הבן שלך נראה משהו מיוחד מאוד. בית הכנסת בהר נוף ידע בימים האחרונים מאז הטבח אין ספור מבקרים, אבל שום דבר לא היה דומה לקבלת הפנים למשפחת השוטר זידן סייף, שנהרג במקום יחד עם 4 המתפללים. זה פעם דבר גדול מאוד מאוד. הוריו, אשתו ושאר בני המשפחה ביקשו לראות את המקום בו נפל, לפגוש את האנשים למענם נלחם במחבלים. אתם לא הכרתם את החרדים, לא הכרתם טוב, אבל בדמנו זה להגיד תודה. אנחנו הכרנו את החרדים, אבל הבעיה החרדים לא היו מכירים את הדבר טוב. עכשיו מתחילים להבין אחד את השני, ואולי נחזיר את משה ויתרו איך שהיה. כל העת ניגשים תושבי השכונה, מבקשים להגיד תודה. אני הייתי מחובה פה למטה במטבח. אני היחיד שלא יצאתי החוצה, פחדתי. כי היה כל הזמן יריות מבפנים לבחוץ. הוא היה הראשון, כשהוא הגיע הוא היה כמעט הראשון. היה היחיד, אחר כך הגיעו ראשי הכוחות. והגיבור חזק באמת הציל את כולנו. הרבה אנשים יצאו מזה, ממש הרבה אנשים. משם המשיכו בני המשפחה לאולם סמוך שנחנך על שמו של זידן, שם פגשו במשפחות המתפללים שנהרגו. אהובים, הבטחת שלא תעזוב אותי והנה עזבת. אין מילים לנחם משפחות הנרצחים ואין מילים להקל על האלמנות. אך אני אומרת לכם, אני איתכם ואני מרגישה וחשה את כאבכם. ברית הדמים בין החרדים לדרוזים, שני המגזרים ששילמו את המחיר הכבד ביותר בגל הטרור האחרון, נראית היום חזקה מאי פעם. מצד אחד של השולחן המשפחה מיאנוח ג'ת, מהצד השני האלמנות והיתומים מהר נוף, באמצע הרבה עצב, אבל גם תקווה.